בוקר טוב לכולם, שוב נפגשים, יום שלישי, פעמיים כי טוב, אנחנו בדבר מלכות, פרשת כי תבוא, השיחה נאמרה בכ"א אלול, תשנ"א, הקביעות יצאה בכ"א, אבל השנה זה אחרת, אנחנו כבר בי"ב, אז עד יום שבת זה כבר תאריך אחר, אבל לא משנה, אנחנו נמצאים פרשת כי תבוא, כל השיחות של הרבי מופלאות, ומפעם לפעם כל פרשה שאנחנו קוראים מגלים עוד אוצרות בכוח שהרבי נותן לנו, בגילויים, איך שהוא מוביל אותנו בצורה גאולתית, בעזרת השם תכף ומיד מבש. אז אנחנו נתחיל את השיחה. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. אז אנחנו מתחילים פרשת כי תבוא, ובעצם מפה מתחיל עניין חדש, זה לא חדש, אבל אני אעשה הקדמה כדי שנבין את העניין. בעצם הקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו תמיד נגיד את זה, נתבע לברוא לו דירה בתחתונים, והוא בחר בנו, בחר אותנו מכל העמים, אנחנו עם הבחירה, אנחנו עם ישראל, הילדים של הקדוש ברוך הוא, וכל יהודי צריך, הרבי בהמשך אומר, צריך להגיד שבשבילי נברא העולם, והקדוש ברוך הוא נתן לנו תפקיד מאוד חשוב, לברוא לו דירה בתחתונים, לגלות את הקדוש ברוך הוא דווקא בעולם שהוא יצר, עולם נעלם, שהוא מעלים על אלוקותו, זה הכל בהשגחה העליונה, והוא מביא יהודי שהוא מגלה את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא נותן ליהודי גם כלים לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם, לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוכנו. בעצם יש לנו את החלק שלו בפנים, חלק שלו קו ממעל, את הנשמה. ולכן הוא נתן לנו כלים, ונתן לנו כוחות ויכולות, הוא לא סתם נותן לנו תפקיד, לפעמים גם לשכנע, לא נותנים לה גמל לשאת מעל היכולות שלו, נותן לנו תפקיד כבד משקל, תפקיד חשוב, תפקיד של לשמו הוא ברא את העולם, אבל הוא לא זורק אותנו לים, נתן לנו את התורה, נתן לנו כוחות, יכולות, לא סתם, הוא מכיר אותנו, הוא ברא אותנו, ולכן כשאנחנו נמצאים פה בעולם, בגוף הגשמי, ויש לנו את הנשמה שהיא נמצאת, ומי ששולט בעולם זה התאוות, והגשמיות של העולם, פה היא מה שדומיננטי, מה שאנחנו רואים בעיניים, רואים את הגשמיות. לעומת זה יש לנו את הנשמה שהיא בתוכנו, כל הכוח האלוקי שמחיה אותנו, הוא נמצא בהלם, ומי שמגלה אותו זה היהודי. והקדוש ברוך הוא, התפקיד שלנו, להתחבר לאלוקות, להתחבר לקדוש ברוך הוא, ולא רק שאנחנו נתחבר במציאות שאנחנו נמצאים בה, במציאות המאתגרת, אלא הוא רוצה שאנחנו נחבר את כל העולם אליו, לקדוש ברוך הוא, למקום האמיתי שלו, להחזיר אותו לתודעה הנכונה שבעצם העולם, שאנחנו בוחנים את העולם הוא חיצוני, הברואים בוחנים את זה בצורה חיצונית, הם רואים את עצמם, כוחי ועוצם ידי, אבל היהודי מגלה לעולם על ידי העבודה שלו, על ידי התפקיד שהקדוש ברוך הוא נתן, וכמובן זה עולם מסודר, עולם מתוקן, שהכל בא בסדר בהדרגה, מדור לדור, נותן לנו הרבה זמן להיות בתפקיד, הגלות בעצם זה העבודה, זה הזריעה, ויש כמה דרכים איך להתחבר לקדוש ברוך הוא. אחד הדברים העיקריים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, לפני שעוד נהיה העולם, קודם כל מי שנוצר, נברא לפני העולם, זה קודם כל היהודי, זה בראש בראשונה. דבר שני, אחרי היהודי, הקדוש ברוך הוא ברא את התורה. בעצם התורה היא אחד עם הקדוש ברוך הוא. ובתורה היא מלשון הוראה. היא מלמדת אותנו איך לעשות את העבודה, איך להתחבר לקדוש ברוך הוא. על ידי מה? על ידי תורה ומצוות. זאת אומרת, התורה כבר נוצרה לפני שקיבלנו אותה. מתי זה היה המקום הרלוונטי שהתורה עושה את התפקיד שלה, שלשמה היא נוצרה, לשמה היא נבראה,
במתן תורה, עוד לפני מתן תורה, כשהקדוש ברוך הוא מיהודי הראשון אברהם אבינו, ולא נרחיב את זה כעת. עכשיו הוא נתן לנו תרי"ג מצוות. דרך התרי"ג מצוות אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא, ולא רק זה, כובשים את העולם ומחברים את העולם לקדוש ברוך הוא. המצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, הם מחולקים לנושאים, כל מיני נושאים. אז יש מצוות שהן פרטיות, שהם עובדים במקום הפרטי, לכל פרט וקד, לכל יהודי איש פרטי, זה מצוות שזו עבודת השם של כל יהודי ויהודי, ויש מצוות שהם שייכים לאוכלוסייה מסוימת. יש למשל את הנחת תפילין ששייכת לגברים, זה נקרא מצווה פרטית. אבל יש בקטגוריה של המצוות גם מצוות כלליות, שהם שייכים לכל עם ישראל. אין הבדל בין יהודי שהוא תלמיד חכם, או יהודי שהוא, אם זה זכר או גבר או אישה. זה מצווה כללית שהיא מבטאה את המעלה של כל עם ישראל. עכשיו, למה הקדמנו את העניין הזה? כי מפרשת כי תבוא, ובמה פותחת פרשת כי תבוא? יש שתי מצוות מאוד מיוחדות, שהמצווה הראשונה שזה מצוות ביקורים, שהרבי באמת רוב השיחה מדבר על העניין הזה של מצוות ביקורים, ומצוות וידוי מעשר. תכף ניכנס למצווה מאוד מיוחדת, מאוד מרגשת. אז מפרשת כי תבוא עד סוף התורה, נפגוש את זה גם בניצבים וילך, שזה יהיה בעזרת השם שבוע הבא, שמתחברים השנה, האזינו, וזאת הברכה, זאת הברכה מסיימים. מפה, מכאן, מפרשת כי תבוא, אנחנו נתקלים לרוב במצוות כלליות. ניתן דוגמה, יש לנו גם את מצוות ציצית, וראיתם אותו, אומנם נשים לא מחויבות, אבל מצד ציצית מבטא לנו את המצווה הכללית של כל המצוות ביחד. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוותיי. בעצם בכל עניין, למרות שאנחנו נמצאים בעולם שלנו, עולם הפרוד, עולם שכל אחד זה מציאות לפני עצמה, עולם מוגבל, אבל במהות שלו בעצם אנחנו שייכים לכלל. אין שם הפרדה, כולנו באחדות במקום הזה. גם התורה, דיברנו על זה שבוע שעבר, וגם עם ישראל, פרק למדבב, מפרש את זה כל כך יפה, מה זה מעלה של יהודי, שבעצם במקור אנחנו כולנו מהות אחת. עכשיו בואו נחזור חזרה לפרשת, למצווה המיוחדת הזו, מצוות ביקורים. עוד דבר שיש לציין, מתי משה רבנו אמר את כל המצוות, בכלל ספר דברים זה משנה תורה, משה רבנו חוזר על כל המצוות בספר תורה, בחומש דברים. ומתי זה היה? זה היה בערבות מואב, 40 יום לפני שהוא הסתלק מהעולם, הוא לא זכה להיכנס לארץ ישראל, כל ההשתלשלות של הדברים שלמדנו, ובזין אדר הוא נפטר, ולפני שהוא נפטר 40 יום, משה רבנו חוזר חזרה, זה מין חזרה גנרלית על כל מצוות התורה. אז עד פרשת כי תצא, זה היו מצוות יותר פרטיות, ומפה מתחיל העניין של מצוות כלליות. עכשיו יש עוד, אחר כך אנחנו בהמשך נבין שמצוות ביקורים היא שייכת לעוד קטגוריה של מצוות של הודיה לקדוש ברוך הוא, אבל לא נקדים את המאוחר. אז בואו נתעכב מה זה, קודם כל נבין מה זה מצוות ביקורים. מה העניין של מצוות ביקורים? איך זה נעשה? היום אין לנו את העניין הזה בפועל, בית המקדש לא קיים, זאת אומרת, זה מצווה שקודם כל היא שייכת לארץ ישראל, וכל החומש הזה מדובר עוד לפני שמשה נכנס לארץ, והוא אומר להם, כי תבואו, לפני שאתם באים לארץ, הוא מכין אותם שתהיה מצוות ששייכות לארץ, מדברים על וידוי מעשרות, עורלה, יש מצוות ששייכים רק לארץ ישראל, ואחד מהם זה ביקורים, ורק שבית המקדש קיים. זאת אומרת, זה עדיין הכנה לכניסה לארץ ישראל. בואו נתחיל, מה זה קודם כל וידוי מעשר, אחר כך אנחנו נרחיב על מצוות ביקורים.
אנחנו יודעים מה זה וידוי. וידוי, אנחנו מתקלים כל בוקר בשחרית, אשמנו, בגדנו. יש את העניין שיהודי מחויב לעשות פעם בחשבון נפש, לראות את המאזן שלו מבחינת היחס שלו עם הקדוש ברוך הוא, ובין המאזן, בין החשבון הזה, הוא רואה מה הוא יחסיר בעבודת השם. וכל בוקר אנחנו אומרים, אשמנו, בגדנו, אנחנו בני אדם, הקדוש ברוך הוא מכיר אותנו, יודע, הוא ברא אותנו, הוא נתן לנו את ההתמודדות עם היצר הרע, והרבה פעמים אנחנו נופלים, קורה העניין שהקדוש ברוך הוא לא תופס אותנו בדקויות, הוא מכיר את הכוחות שלנו, את היכולות שלנו, והוא לא מצפה מאיתנו להיות מושלמים, מה שכן הוא רוצה שאנחנו נדע את הדרך, ואנחנו נדע לקום, ונכיר את עצמנו, ונעשה את התפקיד שלשמו בנו, ונכיר את היכולות שלנו. אני לא נבראתי, אני נבראתי פה לרלוונטי, יש לי מציאות לשמש את קוני. זאת אומרת, אני אכיר את היכולות שלי, את הדרגה שלי, להכיר את עצמנו זה גם לוקח זמן, אבל מה שחשוב להבין מה חזק אצלנו, מה הנטיות שלנו, והכל לעשות את העבודה שלנו. והרבה פעמים אנחנו, כן, יש לנו עליות, ירידות, אז מדי פעם חשוב מאוד לעבודת השם שלנו, האדמו"ר הזקן נותן לנו את הכלים, איך אנחנו נולדנו, ואנחנו חושבים שאנחנו קרובים, אנחנו בן אדם קרוב לעצמו, אבל מי שהביא אותנו לעולם זה הקדוש ברוך הוא. הוא מכיר אותנו הרבה יותר טוב מאשר אנחנו מכירים את עצמנו. הוא נטע בתוכנו יכולות שאנחנו לא מכירים אותן אפילו עדיין, שעדיין לא באו לידי גילוי. איך אנחנו פוגשים את עצמנו? אנחנו פוגשים את עצמנו במקום שאנחנו מכירים, שאנחנו רואים שדברים חיצוניים שבולטים לנו לעין, ואנחנו מנסים לפעול בעולם, אז הם באים לידי גילוי, אז פה אנחנו חושבים שאנחנו מכירים את עצמנו, והרבה פעמים אנחנו מפתיעים, בדרך פתאום אנחנו מגלים כישרון פה, כישרון שם, זה הכל היה בפנים, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו איך להוציא את הכישרון שלנו, ומדי פעם לעשות חשבון נפש, האדמו"ר הזקן אומר את זה, כל אחד יכול להיות לפני השינה, כמה דקות, ללכת, לחשוב מה עשיתי היום, איזה דברים שאני צריך לתקן. אז זאת אומרת, לראות, יש מין, אנחנו גם עושים וידוי, ביום שאומרים את החנוי, מה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, מתחרטים על מה שלא עשינו נכון, אם נכשלנו, אז זה נקרא וידוי. הוידוי, הקונוטציה של הוידוי, זה להגיד מה לא הייתי בסדר. פתאום פה, בפרשת כי תבוא, אנחנו נתקלים במצווה, אמנם היא שייכת לזמן שבית המקדש היה קיים, אבל יש פה מצווה מאוד מתוקה, שלוקחים את המקום של הוידוי, כיוון אחר לגמרי. מה זה העניין של וידוי מעשרות? מה זה העניין של מעשר? יש כמה סוגי מעשרות. יש מעשר עני, מעשר ראשון, ומעשר שני. מעשר ראשון, בדרך כלל הוא הראשון, שיש ליהודי יבול, לא, היום זה יותר, אנחנו הולכים לסופר לקנות, וגם בית המקדש לא קיים, אז יש וידוי מעשר, זה לוקחים עשירית מהיבול, כל דבר שהקדוש ברוך הוא, באמת, הכל בידי שמיים, ואחד מהעניינים שאנחנו צריכים להגיד, לעודד לקדוש ברוך הוא, אז בן אדם שיש לו יבול, הוא מגדל ירקות, הוא לוקח עשירית מכל התבואה שלו, ונותנים את זה לכהן, או לא, יש חלק שנותנים לכהן, תרומות, וגם המעשר הראשון הולך ללוי. עכשיו יש על זה הרבה עניינים, קודם כל נותנים ללוויים, קודם כל לוי, שבט לוי אין לו חלק ונחלה בעם ישראל, הוא מוקדש לעבודת השם, הכהנים והלוויים, ולכן כל העניין של האוכל שלהם וכל הפרנסה שלהם מוטלת עלינו. זאת אומרת, להם אין חלק, אבל לנו יש חלק, אז אנחנו נותנים חלק מהחלק שלנו, כל יהודי נותן חלק מהחלק שלו, ונותן את זה ללוי, שהוא בעצם משרת בקודש, שבט לוי. עכשיו, גם שבט לוי מחולק ללוויים וכהנים, אז בזמן בית ראשון, המעשר הראשון היה הולך נטו ללוויים, וגם חלק הלוויים היו מעשרים בעצמם ונותנים לכהנים. גם הכהנים מקבלים את החלק שלהם. אבל בדרך כלל מעשר ראשון זה ללוי. יש לוויים וכהנים.
לעומת זה, כשהם חזרו מהגלות, בזמן עזרא ונחמיה, אז הייתה בעיה שם ביניהם עם הלוי, ולכן פסקו עזרא ונחמיה שמעשר ראשון ילך לכהנים ישר. גם הם קיבלו את שלהם. ומה היה הטריגר שהם הגיעו להלכה הזו? הסיבה שהם הגיעו, שהם אמרו שבעצם שבט לוי זה אחד. אז הכהנים והלוויים זה בעצם מהות אחת. אז אם הם נותנים לכהנים, זה בעצם נותנים לשבט לוי. זה סתם במאמר מוסגר. זה לא סתם, אבל במאמר מוסגר. עכשיו, יש עוד מעשר, סוג של מעשר מאוד יפה, שנקרא מעשר שני. עכשיו, יהודי צריך לעשר, ולוקח חלק שהוא צריך לתת לכהן, נותן לכהן, ויש חלק שהוא נקרא מעשר שני, שבעצם זה מוקדש, הבן אדם אמנם זה שלו, הוא נותן את החלק לקדוש ברוך הוא, ועם החלק הזה, העשירית הזו, הוא עולה לבית המקדש, ושם הוא בעצמו אוכל את המעשר. מה זה מסמל? זה מסמל את העניין שהנה, יש לי הכל, אני עכשיו נהנה, אני מנצל את היכולות שלי ועובד, והקדוש ברוך הוא נותן לי את הברכה, והכל הקדוש ברוך הוא, גם את הכוח הוא נותן לי, אבל כשאנחנו נמצאים בעולם, הרבה פעמים אנחנו יכולים לברוח לעניין של כוחי ועוצם ידי, ואז, אז מה זה מסמל העניין שאני הולך ואוכל, אני יכול לאכול את זה בבית, לפני השם אלוקיך. זאת אומרת, זה מראה לנו פה, לא רק שאני מקדיש את החלק הזה לקדוש ברוך הוא, אלא אני מקדיש גם את ההנאה שלי, את האוכל שלי, כל מה שיש לי, פה זה מסמל שכל המעות שלי שייכת לקדוש ברוך הוא, ומין תודה כזו לקדוש ברוך הוא. עכשיו, יש הרבה כאלה שיהודים, שהם היו מעשרים, אבל עדיין לא עשו עם זה כלום. לא לקחו את המעשר הזה, ונתנו ללוי או מה שהם צריכים לעשות, ואז, במשך הרבה זמן, התאסף להם הרבה מעשרות שהם לא השתמשו, שהם לא עשו עם זה כלום. אז מה שכתוב, מותר להם לאסוף. הם יכולים לאכול אחרי שהם יסרו את מה שהם היו יכולים לאכול. המעשר הזה שהיו צריכים לתת ללוי, או שהיו צריכים לאכול, הם לא עשו עם זה כלום. הם עשו את זה בבית. אז כתוב, משנת השמיטה, יש להם הזדמנות של 3 שנים, בשנה הרביעית, אחרי שעוברים 3 שנים, בשנה הרביעית, בחג הפסח, בשביעי של פסח, יש להם הזדמנות, קודם כל לבאר את כל כמו שמבארים את החמץ, אבל לא עושים את זה לפני פסח. עושים את זה בשביעי של פסח, את כל המעשרות שהוא אסף היהודי הזה, והוא, אז הוא חייב להתפטר מזה, לעשות מה שהוא צריך לעשות. יש לו הזדמנות של עד 3 שנים. בשנה השלישית זה נקרא ביעור מעשרות. לעומת זה, יש יהודים שכן הקפידו על קלה כחמורה, ובאמת הם הלכו ונתנו כל פעם שהם יסרו לכהן, הם תעשו בדיוק, דקדקו בצורה מהודרת כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר להם. יהודי כזה בשנה השלישית הולך לבית המקדש ואומר וידוי מעשר. הנה המצווה הזו. מה זה וידוי מעשר? יש פסוקים מיוחדים לוידוי מעשר, בשונה מהוידוי שאנחנו מכירים, שאומרים אשבנו, בגדנו, גזלנו, פה הוא אומר וידוי לקדוש ברוך הוא, והוא מתוודע על הדברים הטובים. הנה, ריבונו של עולם, הנה, עשיתי את מה שאתה רוצה, ולא סרתי ממצוותיך ימין ושמאל. פה הוא מלמד על עצמו זכות. במקום להגיד אשבנו, בגדנו, הוא אומר הפוך. הנה, אני אוהב אותך, ריבונו של עולם. יש פסוקים מיוחדים שאין לי אותם פה עכשיו, אבל זה הרעיון. להגיד דברים, מלמד על עצמו זכות, ופה הוא פותח, הקדוש ברוך הוא רואה עד כמה הוא בסדר. הנה, הוא שומע לו, כמה הוא אוהב אותו, והוא אוהב להגיד את זה. הנה, ריבונו של עולם. אני עשיתי מכל מה שאמרת, ולא סרתי ימין ושמאל. דקדקתי על קלה כחמורה. וזה נותן ברכה לשפע שהקדוש ברוך הוא עוד יותר רוצה להשפיע. הוא נכנס למקום הפנימי של הקדוש ברוך הוא, לרצון, מעורר בו רצון, אומר הנה הוא ראוי ולתת עוד.
אז פה אנחנו לומדים בעבודת השם שלנו, איך זה רלוונטי לנו לחיים שלנו היום. הרי היום אין לנו את העניין של וידוי מעשרות, אין לנו את העניין שאומנם אנחנו מעשרים, אבל בית המקדש לא קיים, ולא עושים את זה כמו שצריך לעשות כתיקונם, בעזרת השם תכף ומיד הרבי יתגלה, ואז נוכל לעשות את זה. אז מה אנחנו יכולים ללמוד הוראה בעבודת השם? בעבודת השם דיברנו על העניין של חשבון נפש. אנחנו נמצאים בחודש אלול, יש מאזן שנתי, וגם בחודש אלול אנחנו עושים את החשבון על השנה הקודמת, ובמשך השנה גם כל יום, כל שעה, כל אחד לפי לא כל הזמן להלקות את עצמנו, אבל יש מקום לא רק להגיד מה לא הייתי בסדר. מה לא הייתי בסדר זה לא כדי ליישר את עצמי. מה לא הייתי בסדר, מה שהיה היה. מה שאני עושה את החשבון נפש של הווידוי, מה לא הייתי בסדר, מה לא הקפדתי, איפה נפלתי, זה ממקום אחר, זה ממקום כדי לקבלה לעתיד, לשפר בבחירה החופשית שלי להבא, שאני רוצה להיות יותר, לעלות יותר בעבודת השם, להתעלות בעבודה ללכת מחיל לחיל. אבל יש עוד דבר שחשוב לעשות, לא רק להגיד מה לא בסדר, להגיד הנה ריבונו של עולם, ללמד זכות על עצמנו. אנחנו ילדים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוהב שאנחנו גם מלמדים על עצמנו זכות. עוד יותר, אנחנו חושבים שהגוף שלנו והנפש שלנו שייכת לנו, לא. הקדוש ברוך הוא נתן אותה לנו, הוא נותן לנו אישור, הנשמה שנתת לי, אתה נתת, זה שלך, אתה מכיר אותה, והוא רוצה גם שנגיד דברים טובים על עצמנו. כמובן לא דברי שקר, להגיד הנה, ברוך השם, תודה להשם, הנה היום, בזכות, כמובן זה לא כוחי ועוצם ידי, היום הצלחתי להתפלל, אתה נתת לי את הכוח להתפלל, היום עשיתי ככה, אני משתדל ריבונו של עולם, אני רוצה להתקרב אליך יותר, תעזור לי יותר להתקרב אליך, הנה היום קיבלתי על עצמי להגיד את החיטת, הנה היום קיבלתי על עצמי להתקדם עוד יותר בתורה, בתפילה, בצדקה, במיוחד חודש אלול, אז כן, להתמקד בדברים החיובים, ויהודי שככה אוהב את המקום שלו, מחבק את עצמו מדי פעם, אז זה נותן לו כוח גם להשפיע על הילדים שלו, על השכנים, וכל המהות שלו נעשית מהות חיובית. בכלל, אנחנו בדור כזה שיותר אור, מפיצים אור. אנחנו כבר גמרנו את הדור של הגבורות והתוקף. צריך לתת מסגרת. מסגרת, יש תוקף שהוא בא במקום נחמד יותר, חיובי יותר, בלשון רכה יותר, וזה הדור שלנו, שכבר גמרנו להתעסק עם הרע. אנחנו מתמקדים בדברים החיוביים, להעצים אותם, לא לתת לי כדי שאני אהיה טבש ואהיה בגאווה וכוחי ועוד אתם יודעים. לעורר בי את המקום הטוב, לרצות לעשות עוד טוב, ללכת מחיל אל חיל. וזה המצווה של וידוי מעשר. עכשיו נתמקד במצוות ביקורים. מה זה מצוות ביקורים? כשיהודי בא, כי תבואו אל הארץ, עם ישראל נכנסים לארץ ישראל, בית המקדש עומד על תילו, אנחנו מדברים גם היה, עוד לפני שבית המקדש היה קיים, היה לנו את המשכן, המשכן עבר כמה גלגולים, עד שבארץ ישראל גם הוא עבר, בגלגל, בנוב, בשילה, ואז תחנה אחרונה אני חושבת זה שילה, או נוב, ואז שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון, שזה היה מקום קבוע, והמקום הזה לא יסור לעולם. זה המקום של בית המקדש. זה המקום שהקדוש ברוך הוא שם אותותיו, הוא קידש אותו למקום של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז בית המקדש קיים, 3 פעמים בשנה עולים לעלייה לרגל, ובחג השבועות לוקחים את הביקורים. מה זה ביקורים? מה התנאים לעבד הביקורים? והרבי אומר, כיוון שהמצווה הזו באה בפרשת כי תבוא, ומפה מתחילים המצוות כלליות, אז זה שייך למצווה כללית. ותכף גם על זה הרבי שואל שאלה. אז מה זה מצוות ביקורים? מצוות ביקורים זה יהודי, שכבר עם ישראל נכנסו לארץ ישראל, לכל אחד יש את הקרקע שלו, שהיא שייכת לו, קרקע משובח, קודם כל התנאים שצריכים להיות, חייבת להיות קרקע משובחת, פוריה, קרקע, גם אדמה, הגידול תלוי גם באדמה שזורעים אותה.
איפה שאנחנו, דווקא זה הכי חשוב, זה השורש. אם האדמה היא לא טובה, אז הגידול יצא לא כל כך טוב. אז חייב להיות קרקע משובחת, משבעת המינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל, וכשאנחנו מדברים על ארץ זבת חלב ודבש, אנחנו מדברים על הזמן הזה שבית המקדש עומד על תילו, והגשמיות של ארץ ישראל, בכלל כל העולם גם, אבל במיוחד ארץ ישראל, היא תלויה במצב הרוחני של עם ישראל. כל העולם תלוי בנו, ובמיוחד ארץ ישראל, שכל יושבי עליה, בית המקדש עומד על תילו, בזמן שלמה המלך זה היה מצב מין שלמות כזו בעם ישראל, העולם היה בגילוי, ארץ ישראל היה גילוי גדול של אלוקות, בית המקדש, קודש הקודשים, ועם ישראל היה בריא מבחינה רוחנית, וברגע שיש בריאות רוחנית ואנחנו נמצאים בעולם, אי אפשר רוחניות בלי גשמיות. לכן זה השפיע על הגשמיות. ולכן כתוב ארץ זבת חלב ודבש. פירות נשתבחה בהם ארץ ישראל, זה בזמן שכל יושבי עליה. גם היום הפירות של ארץ ישראל הם משובחים, אבל כשאנחנו מדברים על שלמות, שמדברים על ארץ זבת חלב, שהפירות היו נוטפים בדבש, והם היו עסיסיים ובריאים וטובים, זה פירות של ארץ ישראל בזמן שכל יושבי עליה, הבריאות של עם ישראל היה בריאות רוחנית, הם היו בריאים מבחינה רוחנית, והכל היה הולך תקין כמו שצריך, אז הכל היה חיבור שלם בין הגשמיות והרוחניות, הייתה ברכה גם בגשמיות שלנו. זה צריך גם לתת לנו הוראה איך להתנהג. אם אנחנו רוצים שפע אלוקי, שהשפע הרוחני, שהוא נמצא תמיד, הרוחניות תמיד בריאה, הקדוש ברוך הוא תמיד משפיע, ואם אנחנו רוצים שזה יתחבר לנו, לחיים שלנו, כשזה מתחבר זה ברכה. כשהשפע יורד למטה, אז אנחנו עושים את הכלים, בגשמיות עושים את הכלים. איך עושים כלים? המצוות הן עשויות מגשמיות, וכשאני מקיימת מצווה, אני עושה כלי, ואז הכלי הזה מכיל את כל השפע הרוחני, וזה מה שהיה בזמן של בית המקדש, וזו המצווה שאנחנו מדברים על מצוות ביקורים, זה בזמן הזה שיש בריאות רוחנית, והכל ביחד מתחבר, והכל זורם, עם ישראל, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, ועוד יותר הרבי אומר, מדברים על הגאולה השלמה גם, ששלמה המלך היה מושלם, אבל זה לא החזיק הרבה מעמד, זה עדיין לא היה במסגרת הגאולה. כשעכשיו תהיה הגאולה והרבי מתגלה, אז כבר אנחנו נראה מה זה בריאות ששייכת גם לגשמיות וגם לרוחניות. אז כשמשה רבנו מדבר על כי תבואו, הוא כבר גם מדבר על הגאולה. אז בואו נראה עוד תנאים שצריכים, שבעת המינים, ועוד יותר, לא כל שבעת המינים, יש כל מיני מינים של זיתים, אז יש סוג מסוים הכי מובחר, וגם התאנים הכי מובחרות, הזן, יש כל מיני זנים לפירות, הזן המקורי והטוב והאיכותי, ומה זה ביקורים? שבן אדם נוטע בשדה שלו, משבעת המינים, הוא מקבל את כל התנאים, הפרי הראשון שמבצבט, הוא הולך בודק, הוא מיד מסמן אותו קודש להשם. זה הבכור של העץ, הוא הראשון. ואז, כשהפרי הזה כבר גדל, מגיע חג השבועות, לפני החג, לוקחים שור, מקשטים אותו, אומרים גם בזהב, מקשטים אותו ולוקחים תנה, העשיר לוקח את מה שיש לו, העני לוקח תנה שיש לו, סל שיש לו, העשיר לוקח מזהב וכסף, מה שזה מסמל לנו, בעבודת השם, כל מה שיש לך, תיתן לקדוש ברוך הוא. לא מצפים, אם אין לך זהב, לא מצפים שתיתן זהב. העיקר תיתן את כל מה שיש לך, ושזה יבוא ממקום פנימי. העשיר לוקח את הזהב שיש לו, עושה מזה תנה יפה, מכניס את כל שבעת המינים המובחרים. העני לוקח נצרים מקש, אם יש לו קש, מערבה, מהחומרים הזולים, אבל זה גם מתקבל.
אצל הקדוש ברוך הוא הכל אותו דבר. והוא גם מביא את מה שיש לו, ואז יוצאת שיירה לבית המקדש עם השור, הולכים ברגל, אם הם גרים בצפון, זה הליכה ארוכה, אז זה יוצר מין מעמד כזה חגיגי, הליכה, תהלוכה חגיגית, הם הולכים ברוב עם בהדרת מלך לכיוון של בית המקדש. זה לוקח הרבה זמן, כמה ימים, בדרך הם עושים חניות בטבורה של עיר, במרכז עיר, הם חונים, וכל אנשי העיר באים לקבל אותם, ישנים בלילה נחים, וכולם רוקדים, ותארו לכם, עוד מעט אנחנו נגיע לזה, היום כבר יש לנו, אנחנו כבר נהיה מעל הטבע, אז יהיה לנו בטוח קפיצת דרך, ועושים ריקודים ושמחה, וחגיגה שלמה, עד שמגיעים לבית המקדש. מגיעים לבית המקדש, כשמגיעים לבית המקדש, בא הכהן הגדול, כל עם ישראל מתאספים, זה עלייה לרגל, והיהודי שיש לו את התנת, את שבעת המינים, את הביקורים, הוא בא ונותן אותו לכהן, והוא באת לפני השם אלוקיך. ואז היהודי הזה אומר כמה פסוקים, זה פסוקי הודיה לקדוש ברוך הוא. חלק מהפסוקים מזכירים לקדוש ברוך הוא את החסדים שהוא עשה לנו. אחד הדברים, הפסוקים שאומרים, ארמי עובד אבי. מי זה ארמי עובד אבי? ארמי זה לבן הארמי, שהוא התנכל ליעקב, והוא רצה שלא יהיה עם ישראל, עם הרמאות שלו, הוא היה קליפה קשה, לבן הארמי, והוא היה אויב של עם ישראל, ובעצם מי זה יעקב? ממנו יצאו השבטים. אז אם הוא היה עובד לעם ישראל, אז לא היה עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא הציל את יעקב אבינו מיד לבן, ועשה לו ניסים, הוא ברח ממנו, וכל היציאת מצרים, יש הרבה פסוקים ככה של הודיה לקדוש ברוך הוא. פה במצוות ביקורים אנחנו מביעים את התודה שלנו לקדוש ברוך הוא, שהוא נתן לנו את הפירות היפות האלה, נתן לנו ברכה בעמלנו, ואנחנו מביאים ואומרים תודה, ולא רק שאנחנו אומרים תודה על הפירות, אנחנו מזכירים את כל התודות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. כמה שזה חשוב להגיד תודה. תודה זה, תכף אנחנו ניכנס את זה. ועכשיו דבר מעניין קורה שם, כשהיו מביאים את הביקורים שדיברנו על העשיר והעני, העני מביא את הסל שלו, והכהן לוקח ולא מחזיר. הכל הולך קודש להשם, זה נשאר בבית המקדש. לעומת זה, העשיר שמביא, הקדוש ברוך הוא, הכהן, לוקח את הפירות ומחזיר לו את התנא. כמה יקרה עבודה של העני לפני הקדוש ברוך הוא. תפילה לעני כי יעטוף. אתם יודעים מה זה? תפילה של עני, היא מגיעה למקום הכי פנימי של הקדוש ברוך הוא. כי הזעקה שלו באה ממקום פנימי. יהודי שנמצא בחושך הכי חשוב, ומספיק שהוא קורא לקדוש ברוך הוא אבא, ממקום, הוא לא מכוון כוונות וייחודים, והוא לא יודע מה זה עולמות. עצם העובדה שהוא יודע שיש הקדוש ברוך הוא, והוא נמצא עכשיו בשדה בחודש אלול, ואני קורא אליו, זה נוגע לפנימיות של הקדוש ברוך הוא. אני מגיעה למקום הכי גבוה, במקום הפשוט מגיעים לקדוש ברוך הוא בצורה הכי גבוהה. אני קראתי למשל על העניין של 4 בבות, עוד מעט חי אלול, אז יהיה אפשר לנגן, זה ניגון קדוש שהוא קודש לקודשים. אז אחד הדברים שאחד האדמו"רים, אני חושבת שזה הרבי אמר, או הרבי הקודם, שמנסים לנגן את הניגון בצורה ככה, לעצום עיניים, להרגיש את הקדושה של הניגון, להתחבר אליו. אנחנו לומדים על הניגון הזה, שזה באמת כנגד 4 עולמות, מגיעים עד השיא, עד עולם האצילות, מגיעים ממש למקום כזה גבוה, וכל אדמו"ר אמר על הניגון הזה עניינים מאוד גבוהים. אז אחד האדמו"רים אומר, אני לא זוכרת מי זה, אני חושבת שזה הרבי הרש"ב או הריי"צ, אמר, או הרבי שלנו, זה מי הרבי הרש"ב, כמעט בטוח, שלא צריך יותר מדי להתאמץ, להגיד אותו בצורה פשוטה. ואחד הדברים שאני נזכרת, שהלכתי פעם ראשונה לרבי, יש אשריהם, יש כאלה שאיכשהו פותחים את 770, מקבלים מכת חשמל של קדושה, והם רועדים ומרגישים מעמד הר סיני. אשריהם, אני לא הגעתי לזה. פעם הראשונה שבאתי, לא הרגשתי
כלום. אחד הדברים אחר כך שהגעתי למסקנה, שבאתי בזמן שהרבי עדיין לא היה במקום. יש דברים מיוחדים. ב10 בבוקר הרבי נמצא. 10 בבוקר יש את התפילה של השחרית. ממש כמו שעון שוויצרי, ככה, שעון של הרבי, לא שוויצרי, להבדיל. ובאמת, אמרתי, מה יהיה? באתי כל הדרך מארץ ישראל, חלום שלי להגיע לרבי. איפה? ואז אמרתי דבר כזה, לא יודעת, הקדוש ברוך הוא נתן לי, לא יודעת, הכניס לי לראש, הרבי, הייתי שם בעצם בקודש הקודשים, תשחררי. תביני שאת אצל הרבי, הוא כבר יעשה את העבודה. אחרי שעשיתי את הפעולה הזו, לפעמים אנחנו לא צריכים להילחם, להרגיש דברים. עצם העובדה בצורה פשוטה, אנחנו מאמינים שאנחנו נמצאים אצל הרבי, זה לא כוח שלנו להרגיש. אנחנו נמצאים בכוחו של הרבי. אנחנו נמצאים כל כולנו בבית המקדש, בית רבנו שבבבל. המקום כבר יעשה את העבודה. אמנם אתה צריך לעשות הכנה, יש לימוד מסוים, את הכלים שלך תעשה, אבל את האורות, את הברקים, אנחנו האנשים הקטנים לא נוכל לחולל. יש דברים גבוהים מאיתנו. עצם העובדה שאנחנו משחררים, וזה מה שקרה. באמת, הרגשתי, כמו שמתארים, 770, ממש גילוי של אור. אז זה מה שהרבי אומר, לפעמים אנחנו בצורה פשוטה, עצם העובדה שהולכים לקדוש ברוך הוא, נותנים את מה שיש לנו בצורה פשוטה, כמו שילד שהוא מחבק את אבא שלו, הוא לא מסיט את השכל של אבא שלו, הוא מחבק את אבא, הוא נוגע בו, אמנם הוא לא מבין אותו, הוא לא מבין את החוכמות שלו, עצם העובדה שאנחנו מחבקים, אומרים לקדוש ברוך הוא תחבק אותנו, אומרים אבא, זה כבר פותח הכל. אז אני נותנת את מה שיש לו, וזה נשאר. זה מסמל לנו שהקדוש ברוך הוא לא מחכה לזהב ולקשר שלנו. הוא רוצה שאנחנו ניתן את עצמנו. יש לך זהב, תיתן זהב. העצם המקום שאתה נמצא, איפה אתה מונח כשאתה נותן? איך אתה מחובר לעניין? אז זהו, זה התנאים שעושים את מצוות ביקורים. ופה הרבי שואל שאלה. עוד לא הגענו לשאלה. הרבי ממשיך ואומר בהמשך, שבעצם מצוות ביקורים, אומנם היא מתייחסת למצווה כללית. כן, סליחה, פה השאלה, אנחנו עוד בעניין הזה. יש פה שאלה. אנחנו ראינו כמה תנאים צריך כדי להביא ביקורים. לא כל אחד יכול להביא ביקורים, רק מי שיש לו קרקע. זאת אומרת, היא לא לכלל ישראל. איך אומרים שמצוות ביקורים היא מצווה כללית? היא מצווה בעצם פרטית. אז הרבי מכניס אותנו למקום יותר עמוק, ולהבין שבעצם מצוות ביקורים היא לא רק שהיא כללית, היא הראש, כל דבר שהוא ההתחלה, ומצוות ביקורים היא פותחת במצוות הכלליות. אנחנו למדנו מהרבי, כל דבר שהוא ראשון, הוא בעצם כולל בו את כל המהות שתבוא אחר כך. כשאומרת מצוות ביקורים היא מסמלת את כל המצוות הכלליות. איך זה כללי? ואיך זה קשור לנו כעם ישראל. אז קודם כל נבין מה זה עם ישראל, שהוא מביא את הביקורים. יהודי הוא גם ביקורים. איך זה? יש פסוקים שאומרים, תתאנה בביקורה, כך ראיתי אבותיכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שאנחנו בעצם הביקורים של הקדוש ברוך הוא. מה זה בכור? שיעקב אבינו, היה לו את 12 השבטים, הראשון שלו זה היה ראובן, ראשית עוני, הוא הראש לכל מה שיבוא אחר כך. מה זה ראשית עוני? מה זה עוני? זה הזרע הראשון שיוצא, זה הוא היה. מה זה מראה לנו כמה שיעקב היה צדיק, שלא היה לו את העניין שהוא נכשל, חס וחלילה, קרי לילה. הוא היה כל כולו קודש להשם. וכשהוא עשה את המצווה, הוא התחתן עם לאה, זה היה הראשון שלו. זה הכוח הראשון שלו שיצא ממנו, זה הבכור. הבכור להורים, יש מעמד לעניין של הבכור. הדבר הראשוני תמיד, יש בו כוח,
גם בנות, לא משנה, יש להם תפקיד אחר, אמנם רק לבנים עושים פדיון הבן, אבל בכור זה דבר ראשון, וכל דבר ראשוני, הרבי גם מדבר על עניין של ראש חודש. הנקודה הקטנה, הראשונה, האור הראשון שיוצא מהירח, הוא בעצם כולל בו את כל החודש. אז בכור זה הדבר הראשון, ועם ישראל הם הבכורים, בני בכורי ישראל. יש עוד כמה פסוקים, רגע אולי אני אראה פה, אם הרבי פה אומר את זה. רגע, הרבי אומר את זה, כן. אולי אחר כך. בביקורה הוא אמר את זה, אני זוכרת את זה, ראשית כל פרי אדמה, רגע, סליחה. קודש ישראל השם ראשית תבואתו. אנחנו הראשית התבואה של הקדוש ברוך הוא, התוצר הראשון. המהות הראשונה שיצא, שהקדוש ברוך הוא רוצה לברוא את העולם, תכף אנחנו נסביר את זה, זה. מה עוד? קודש ישראל השם ראשית תבואתי, תבואתה. יש עוד כמה פסוקים, בביקורה בתאנה, אמרנו בראשיתה ראיתי אבותיכם, קודש ישראל העשיר ראשית תבואתה, אז עם ישראל נקראים ביקורים. מה זאת אומרת? כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, איך הוא ברא? נתאווה לברוא לו דירה בתחתונים. אנחנו רואים מציאות של עולם, וכשבתודעה של ילד שהוא לומד תורה, בפרשת בראשית, הוא מבין שקודם כל הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ, זה דבר ראשון. אבל לא, לפני שהוא ברא את השמיים ואת הארץ, הקדוש ברוך הוא השקיע, זה המקום שהוא מאוד יקר לקדוש ברוך הוא כדי לברוא את העולם. עד שהוא ברא את העולם הזה, הקדוש ברוך הוא עשה דרך ארוכה. אמנם להגיד על הקדוש ברוך הוא דבר כזה, זה באמת, אבל כדי שאנחנו נבין עד כמה העולם הזה חשוב לקדוש ברוך הוא. אז לפני שהוא ברא את העולם, יש עוד עולמות שהיו. עולם התוהו, אדם הקדמון, אנחנו לא ניכנס לזה. אבל עוד לפני שהוא ברא בכלל את הצמצום הראשון, עוד לפני שהוא, המחשבה הראשונה שלו, כדי שהוא לברוא את העולם, זה היה עם ישראל. כתוב שהתורה קדמה לעולם 2000 שנה, שהיא נבראה לפני העולם 2000 שנה. זאת אומרת, התורה היא התוכנית של העולם. ועם ישראל קדמו לתורה עוד 2000 שנה. מה זאת אומרת? עם ישראל הם הבכורים. הם המציאות הראשונה, הם הבריאה, זה לא בריאה, זה חלק ממנו. עם ישראל באו ממקום הכי פנימי של הקדוש ברוך הוא. הם עלו במחשבתו. מה זה המחשבה? המחשבה זה הדבר הראשוני. ומדברים על המחשבה של הקדוש ברוך הוא. כשאני רוצה מטרה, יש לי מטרה לבנות משהו, דבר ראשון זה מתחיל מהמחשבה. המחשבה היא הרעיון הראשוני. אז הדבר הראשון שנולד במחשבתו של הקדוש ברוך הוא, זה עם ישראל. הם הבכור של העולם. עוד לפני שנברא העולם, עוד לפני שנבראו העצים, האור, היום, העולמות הרעיונים הגבוהים, עוד לפני שהם נבראו, מי נולד ראשון? מי בא במחשבתו של הקדוש ברוך הוא מהמקום הכי פנימי, כי המחשבה היא פנימית לנו. אמנם זה לבושי הנפש, אבל כשאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, עם ישראל הם בפנימיות המחשבה, הם עלו ראשונים, הם הבכורים של העולם, הם המציאות הראשונה של העולם. ובכלל, עוד יותר, כל הסדר ההשתלשלות הזו, עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם היצירה, כל העולמות שהקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, עד שהוא ברא אותנו למטה פה בעולם, בדרך הם נבראו בשביל יהודי. והרבי אומר בשיחה, כל יהודי צריך להגיד שבשבילי נברא העולם. כל המציאות הזו נבראה, יש את העניין של העיקר, ואת הדבר הראשוני, ויש את המשני. כל העולם הוא משרת את העיקר. ומי זה העיקר? עם ישראל. ואנחנו רואים את זה, שמתי הדבר העיקרי נכנס? אחרי שהכל נבנה. מתי המלך נכנס? שהארמון מוכן. קודם הקדוש ברוך הוא הכין את המקום לעם ישראל. הוא ברא את העולם, הוא ברא את הצמחים, הוא ברא את הכל. ואז, כשהכל מוכן, הוא ברא את האדם.
באלף בתשרי הוא ברא את האדם. זה יום תחילת מעשיך. זה היום שזו המטרה שהוא עשה את כל סדר ההשתלשלות. ומי זה? לא הגויים. הגויים גם נבראו מהקדוש ברוך הוא. הם נבראו בדיבור. אנחנו חלק אלוקא ממעל. אנחנו הילדים הראשונים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו הבכורים שלו. וכמו שאמרנו, המעלה של הבכור זה הדבר הראשוני. הרבי בשיחות מדבר הרבה על מעלה של דבר ראשון. ותכף אנחנו נתקל בזה גם בחגים. כל חג מסמל ראש למשהו אחר. הראש מסמל איך שנראה הראש, איך שהראש בריא, ככה כל הגוף. אז עם ישראל הם הבכור, בכור של הקדוש ברוך הוא. ואז הרבי אומר גם, כל יהודי צריך להגיד בשבילי נברא העולם. זה לא משנה ילד קטן, זה לא משנה אם זה ראש ישיבה או צדיק. כשאנחנו מדברים שעם ישראל עלו במחשבה, במקום הזה שעם ישראל היו, עוד לפני שנברא העולם, עוד לפני שהם נהיו נשמות בעולם האצילות, בכנסת ישראל, עוד לפני שנוצרה העניין של כנסת ישראל, כשהם היו בתוך המחשבה, הם היו במקום כזה גבוה, הם היו במקום כזה גבוה רוחני, שדיברנו כבר שבמקום רוחני אין חלוקה. עם ישראל פה הם אחד. וכשהקדוש ברוך הוא אומר שכל יהודי יכול להגיד שבשבילי נברא העולם, זה במקום של האחדות של עם ישראל, במקום שאין חילוקי דרגות. זאת אומרת, כשאומרים בני בכורי ישראל, כולנו, זה גם התינוק, גם הגדול, גם הצדיק, כולם שווים ושווים. זה המקום שזה עם ישראל הם בכורים. כבר אנחנו רואים חיבור כללי לעניין של מצוות ביקורים. כשאנחנו מדברים על מצוות ביקורים, עם ישראל הם בני בכורי במקום שכולם שווים. אז מה זה אומר? יש פה מקום של אחדות, כלל, של כולם. אז כבר אנחנו רואים שיש פה מצווה שהיא שייכת, שהיא כללית, שהיא שייכת. עכשיו, נכנסים עכשיו, הרבי מכניס אותנו לעוד עניין במצוות ביקורים, עוד קטגוריה של מצוות ביקורים שייכת לה, זה קטגוריה של מצוות הודיה לקדוש ברוך הוא. יש מצוות שנצטווינו, והן נטו לעניין של הודיה. יש מצווה, כולם מכירים, ואכלת ושבעת וברכת. עניין של הודיה זה המהות של יהודי. יהודי נקרא מלשון הודיה. מה זה יהודי? מלשון הודיה. כמה חשוב להגיד תודה. כמה טוב להגיד תודה. כמה טוב לא להיות כפוי טובה, גם כלפי עצמי וגם כלפי הזולת. גם כלפי ההורים שלנו, שזה נראה מובן מאליו. זה לא מובן מאליו שהקדוש ברוך הוא נותן לנו כל בוקר חיים. אז יש מצוות, כל היום זה לא מצווה להגיד, זה מצווה, אבל זה לא חייב. יש מצוות, למשל, כשיהודי אוכל, אז הוא מברך. ברכת המזון זה גם סוג קטגוריה של מצוות הודיה. ואכלת ושבעת וברכת. בבוקר יהודי קם, עוד לפני שהוא נוטל ידיים. המודה אני, אומר תודה לקדוש ברוך הוא שהחזיר לי את הנשמה. יהודי יושבים על המיטה, עדיין לא מורידים רגל למטה. יש נטלה ליד המיטה, נגל וסר, יהודי לוקח את הנגל וסר, שם את היד, אחד ליד השני, ומוריד את הראש, ביטול במציאות הקדוש ברוך הוא, ואומר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה את אמונתך. זאת אומרת, כשיהודי אומר תודה לקדוש ברוך הוא, שהוא יחזיר את הנשמה, עוד לפני שהוא נטל ידיים, שאסור לי לגוע אפילו ביד, אסור לברך, להתפלל לפני נטילת ידיים. על הדבר הראשון, להוריד את הטומאה של הבוקר. אז איך יכול להיות שמודה אני, שזה דבר שהוא מאוד גבוה, אני מתחברת למקום מאוד גבוה, מקום רוחני מאוד גבוה, אני לא נוטל ידיים, עם הידיים הטמאות אני, כי המודה אני של יהודי, הוא מגיע למקום שדיברנו עליו, כשהוא נמצא בפנימיות הכתר, במקום הכי גבוה, במקום ליד הקדוש ברוך הוא, במקום הזה אין מגבלות של טומאה, טומאה לא יכולה לגוע, כמו הנשמה של היהודי,
שהיא חלק אלוקא ממעל, יש מקום בנשמה פנימי, יחידה שבנפש, שאם ישפכו שם הרבה מים טמאים, זה מקום טהור, והוא נשאר טהור. הוא לא טמא לעולם. אז המודה של יהודי, כשיהודי אומר תודה, תבינו מה קורה פה. אנחנו מגיעים, מתחברים לקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. עולים מעל עולם האצילות, עולים מעל העולמות, אומנם אלה עולמות רוחניים, אבל הם מוגבלים. אנחנו מגיעים לו בעצמו, ולכן במקום הזה אין טומאה של... אז זאת אומרת בכלל, כל העניין שיהודי פותח את הבוקר שלו, פותח את העיניים, זה תודה, מודה אני לפניך, כמה חשוב, ולעשות את זה כמו שצריך, להגיד מודה אני, עדיין לא לגוע בכלום. איך שפותחים את העיניים, שלא יבוא מחשבה אחרת בראש, מיד מודה אני, ואז נוטלים ידיים, ואז יכולים ללכת לאן שצריכים ללכת. דרך אגב, מאוד חשוב גם לנעול נעל, לא לשים את הרגל על הרצפה מיד, זה משפיע השפעות לא הכי נעימות. אני מדברת על תחילת היום, מאוד חשוב, אנרגיות לא כל כך, החיצונים ניזונים מכל מקום. אז זה אחד הדברים, יהודי גם צריך לדעת איך לקום, יש לו כללים, יש הוראות הפעלה ליהודי. והמים האלה שאנחנו נוטלים ידיים הם מאוד טמאים, לשפוך אותם במקום שלא ליד על אוכל או משהו, כי זה מים שהם מזיקים. אבל אני שמעתי שאם יש בתוך הדלי, עוד מההתחלה מים, בתוך הדלי, לא בתוך הספל, כשאני נוטלת בתוך דלי שיש בו מים, יש שיעור מסוים, אני אברר את זה, שאם נוטלים ידיים בתוך המים האלה, כשיש כבר בתוך הדלי, כבר הטומאה לא מצליחה לשרות שם. ואני אדייק יותר בהלכה בפעם הבאה, חשוב מאוד גם להגיד הלכה. אז יש לנו עוד כל מיני מצוות תודה, יש, כמו שאמרנו שהמצוות מחולקים, אז הקטגוריה של מצוות ביקורים שייכת למצוות הודיה. אז איך היא שייכת? מה ההבדל? פה הרבי נכנס להבדל בין המצוות של ברכת המזון, וכל המצוות, מתרי"ג המצוות ששייכים להודיה, לעומת המצוות הביקורים, שהיא הראש לעניין של הודיה. יש בה משהו מיוחד שאין בשאר המצוות של ההודיה. אין את זה בברכת המזון, אין את זה במודה אני. מה המיוחד? כשיהודי הולך לבית המקדש, בגופו, בנפשו, כל המהות שלו הולכת, כל כוחות הנפש שלו, כל המציאות שלו, הולכת לבית המקדש ומביאה את הפרי הראשון לעמלו, ונותן את זה לקדוש ברוך הוא. מה המיוחד בזה שאין בשאר המצוות? כשאנחנו מדברים על מודה אני, אז יש את העניין של המחשבה, אני חושבת, הנה אני קמה, אני מדברת, אבל כשאני רוצה להתחבר לקדוש ברוך הוא, אז הכי מושלם זה להתחבר בכל לבושי הנפש שלי. גם במחשבה, גם בדיבור וגם במעשה. המחשבה, הדיבור והמעשה הם כוחות של הנפש, אמנם, הם חלק ממני, אבל זה חלק חיצוני, שבמהרה אני יכולה להתנתק מהפנימיות שלי על ידי המחשבה. בן אדם לפעמים חושב דברים, הוא מנותק מהמהות הפנימית שלו. לפעמים הוא מאמין בתוך תוכו במשהו, הלב שלו אומר ככה, אבל הוא חושב אחרת. או שהוא מדבר דברים שהוא לא באמת מאמין בהם. הוא מאמין במשהו אחר. ואנחנו רואים את זה אצל יהודים שבאמת התרחקו מהמקום הפנימי שלהם, מהנשמה, והם עושים מעשים שלא באמת הם מאמינים בהם. האמונה האמיתית שלהם, החיבור האמיתי שלהם, זה הנשמה. הם בעצם חלק אלוקא ממעל. אבל עם המחשבה, עם הדיבור והמעשה, אם אנחנו מנתבים אותם למקומות לא הכי טובים, הם מרחיקים אותנו מהמקום הפנימי שלנו. וכדי להתחבר לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לקחת את כל הלבוש, את כל כוחות הנפש, ובהם הכוחות החיצוניים שהם הלבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, ולחבר אותם לקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מדברים על תודה,
אז גם במחשבה תודה, בדיבור תודה ובמעשה תודה. מה חסר בשאר המצוות שיש במצוות ביקורים? יש את המחשבה ויש את הדיבור. אבל מה חסר פה? את המעשה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו ניתן את אני לא נבראתי, שכל המציאות שלי תשמש את קוני. לתת את כל כולי לקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מדברים על הודיה, לבטא את ההודיה בכל כוחות הנפש שלי, בכל המציאות והמהות שלי. ורק מצוות ביקורים היא מצוות הודיה שהיא באמת מבטאה את כל המהות של היהודי. מההתחלה, שהוא חרש את השדה, הכין את הקרקע, קנה אותו, בכסף שלו את המקום, הוא בחר, כבר במחשבה שלו אומר, הנה, אני עכשיו שותל פירות, הראשון שצומח, אני נותן את זה קודש להשם. אז הוא חורש ועובד. איך הוא עובד? הוא עובד עם המחשבה, עם הדיבור, עם מעשה, מתכנן איך לברות את הגינה, לשתול את המטעים שלו, הוא מדבר על ענבים, הוא בוחר במחשבה איזה סוג המובחר שמתאים לקחת ביקורים להשם. כל המהות שלו זה להקדוש ברוך הוא. אז הוא מתחיל לזרוע ולקצור ועובד, אני יודעת מה זה עבודת האדמה, היום יש כל מיני מכשירים, אבל כשאנחנו מדברים בתקופה ההיא, לא היו, הכל הייתה עבודת כפיים, רוב העם ישראל היו עובדים עבודת כפיים, והרוב היו חקלאים, אז הוא חורש, ולחרוש באדמה היבשה כל כך קשה, חורשים, פותחים את האדמה, שוברים את העקשנות שלה, כשהאדמה הייתה בקיץ, היא הייתה קשה, השמש ייבשה אותה, ואז באים עם המחרשה, שוברים את האדמה, מרקחים אותה, זורעים את הזרעים, זה הכל עבודה, עבודה בכל כוחות הנפש, במחשבה, בדיבור ובמעשה. ואז הפרי הראשון שיוצא, הוא מבטא את כל מה שהוא עבר. וההודיה, והכל בתנועה של הודיה לקדוש ברוך הוא, הנה, ברוך השם, תודה להשם, יש לי את הפרי הראשון, אני זוכה לתת אותו לקדוש ברוך הוא. כל העניין של ההודיה לקדוש ברוך הוא, כל המהות של המצווה נכללת מההתחלה, מהעשייה של היהודי הזה, שהוא חרש, הוא קצר, והוא נתן את כל כולו, את כל הנפש שלו הוא נתן בעבודה. הכל נחשב למצווה. המצווה הזו, מצוות ביקורים, היא כוללת את כל המהות של היהודי, ואז הוא לא שולח שליח, למרות ששליחו של אדם כמותו, הוא בעצמו, בגופו, בנפשו, עוזב את הבית שלו, לא עובד, הכל מושבת, הוא הולך לבית המקדש לפני הקדוש ברוך הוא, ומביא את הפרי הזה. מה, הקדוש ברוך הוא זקוק לפירות שלי? לא. הפירות האלה מבטאות את החיבור שלי לקדוש ברוך הוא. ופה הוא אומר תודה בדיבור. זאת אומרת, במצוות ביקורים, בשונה משאר המצוות, אני מבטא את ההודיה בכל המהות שלי. כל כולי קודש להשם. איך פוגש אותנו מצוות ביקורים בחיים שלנו? קודם כל העניין של התודה. תודה לקדוש ברוך הוא. הפרשה הזאת פותחת גם בווידוי מעשרות, ושזה גם יש סוג של תודה על מה שהוא נתן לי. עכשיו שכחנו בווידוי מעשרות שהרבה יהודים שלא הולך להם ללכת לבית המקדש, זה רחוק, טכנית, אשתו ילדה, הוא צריך להיות בבית, אז הוא לא יכול להגיע לבית המקדש. אז מה הוא עושה בעניין הזה? הוא לוקח מטבע, אנחנו עושים את זה גם היום, והוא עכשיו, בפירות האלה שהוא מעשר שני אנחנו מדברים, שהוא צריך לאכול בבית המקדש, הוא בעצמו אוכל ולא לתת ללוי, זה גם ביטוי של הודיה, שהוא גם בהנאות שלו, הוא מול הקדוש ברוך הוא. הכל מוקדש לקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו תודה, הנה נתת לי עכשיו, ההנאה הראשונה שלי, שאני נהנה מהפירות שנתת לי, אני הולך לפניך ואומר לך תודה. ואני מזכיר לך שאני באמת הקפדתי, עשיתי הכל. אז מה קורה שהוא לא מצליח ללכת? הוא פודה את הפירות, זאת אומרת, במעשר שני, כל מעשר, החלק שאנחנו מורידים למעשרות הוא קדוש.
ואז יש קדושה על הפירות האלה, שהוא לא יכול לאכול אותם רק בבית, רק ליד הקדוש ברוך הוא יכול לאכול. הוא לא הצליח ללכת, מה הוא עושה? הוא לוקח מטבע ופודה את הפירות, את הקדושה של הפירות הוא מעביר, זה נקרא חילול. הפירות נהיים חול, זה נקרא חילול מטבע. היום אנחנו גם עושים את זה, ומעבירים את הקדושה של הפירות למטבע. והמטבע הזאת נעשית קודש. מה עושים במטבע הזו? בזמן שכן יכול ללכת לבית המקדש, הוא מגיע לשם עם המטבע, מגיע לאחד החנויות בירושלים, קונה דברי מאכל, ואת האוכל הזה שהוא קנה, הוא בא ואוכל לפני הקדוש ברוך הוא. היום אין לנו, אז אנחנו לוקחים מעשר לעניים, נותנים את זה לעניים. אז זה במאמר מוסגר. אז מה שאנחנו הבנו על העניין של מצוות ביקורים, מצד אחד היא מצווה כללית, מצד שני היא גם מצווה שהיא מצוות הודיה. זה המהות שלנו. כמה טוב להודות להשם. טוב להודות להשם. היום שלנו נפתח עם מודה אני. מודה אני לפניך. ככה אני מתחבר אליו. כמה כיף שכל דבר. אחד הדברים שעכשיו תורה מלשון נורא כבר רוצים לסיים, אחד הדברים שניקח איתנו מהשיעור הזה, ואני בטוחה שאתם עושות את זה, על הבוקר, כל דבר שקורה לנו טוב, לא לנסות להתעלם מהדברים הלא בלתי נעימים שלנו, כי אין רע יורד מלמעלה והכל מהקדוש ברוך הוא, זה שאני לא רואה את זה עכשיו, זה לא נוח לי, אז קל לי לקטר, ומותר לי לפעמים, מותר ליפול, אבל להיות בתנועה אחרת, להבין בראש שלנו, אם אנחנו רוצים שפע וברכה, אני לפני שלמדתי את השירות של הרבי, ואני חוזרת על זה הרבה פעמים, התנועה שלי בהדלקת נרות או בקשה, כשאני מתפללת, היה תיתן לי, ככה קורה לי וככה, ואני בוכה, וטוב לפקוד בתפילה, להשתפך לפני הקדוש ברוך הוא, אבל יש תנועה שאפשר לפקוד ולבקש מקום של התרגשות, יש תנועה אחרת, לבוא בפתיחה, תודה לך ריבונו של עולם, שקמתי בבוקר, זה לא מובן מאליו. תודה לך שאני מרים את הידיים, תודה רבה לך שאני מצליח ללכת ברגל, תודה לך שאני מדבר. אז יש כאלה שלא הולך להם ללכת ברגל או לא יכולים לדבר, אז יש להם תודה בכיוון אחר. יש כאלה שהם מוגבלים בדיבור, אבל ברוך השם, השם נתן להם חיים, נתן להם שכל, הם מתקדמים בחיים, הם ממסים את הכישורים שלהם. הבת שלי חיה לא עצמאית ולא יכולה ללכת, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לה שכל, היא לומדת תורה, תודה להשם. תודה להשם שהיא עובר כל יום בצורה בריאה, ברוך השם, גם אם היא לא מרגישה טוב והיא נרפאה, תודה להשם. ברגע שאנחנו אומרים תודה, אנחנו מרחיבים את הכלי. למה? הקדוש ברוך הוא נכנס לתמונה. כשאני אומר תודה לאבא, אני נוגע לו לנשמה. גם ילד רגיל, כמו החיים הגשמיים, אבא ואמא. יש ילד כולם מקבלים ההורים, אין ילד שלא קיבל. ההורים גידל אותו, יש מקרים, אבל בדרך כלל המהות של ההורים, הם רוצים להטיב לילד שלהם. זה חלק מהם. לא תמיד הילד רואה. אז יש ילד, שאם אבא נותן לו שקל, הוא אומר לו תודה. זה לא מובן מאליו אבא, תודה לך. הוא מביע לו גם את התודה במעשים. הוא אומר לו תודה, כמה כיף לאבא לשמוע שהילד מעריך. לא, זה לא נעים, כל הזמן תודה, תודה, תודה. אבל הוא מראה לאבא שכן. תודה לך, אבא, אני מעריך. ויבוא ילד אחר, גם ילדים נשואים. כל הזמן הוא תקוע בחובות, אבא תיתן לי, אבא נותן. עוד פעם, אבא תיתן לי, אבא נותן. פעם לא נתן, כועס על האבא. זאת אומרת, הוא מרגיש שהאבא חייב לו. לא. אם אתה בא במקום אחר, תודה, מעריך את ההורים, מעריך אנחנו בהתבוננות, מתבוננים, בטוב שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו. וכשהקדוש ברוך הוא משפיע, אנחנו לא חלמנו על השפע הזה. כשאנחנו אומרים תודה על הדברים הקטנים, הוא פותח לנו, מרחיב לנו את הכלים לעוד שפע של ברכה. למה? כשיהודי אומר תודה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. שיהודי מכיר ביכולת של הקדוש ברוך הוא, במה שהוא נתן לו, דווקא במקום הנמוך הזה בעולם, שהכל מכוסה, ולא רואים את המציאות של הקדוש ברוך הוא, ופה על ידי התודה, הוא מגלה אותו, הוא נוגע לפנימיות של הקדוש ברוך הוא.
הוא אומר, לא סתם בראתי את העולם, זה מביא לו רצון, לקדוש ברוך הוא, להמשיך להשפיע על העולם. ועוד יותר, כשמתבוננים, שהקדוש ברוך הוא, העולם לא סתם מובן מאליו עומד על תילו. כל רגע ורגע, הוא לא רק ברא את זה בששת ימי בראשית, הוא מחדיר לנו, הוא משקיע בנו, לכל פרט ופרט בבריאה. ועוד יותר, אני למדתי אתמול, הייתי בשיעור תניה, ולמדנו בהשגחה פרטית פרק מ"א, לא יוצא לי תמיד ללכת, אבל אתמול הלכתי, ופרק מ"א בכלל זה מאוד מומלץ, הרבי מאוד ממליץ לקרוא אותו, הוא מחזק באמונה, והוא טוב לנפש גם. כשיהודי מחובר לקדוש ברוך הוא ואומר לו תודה, הנפש שלו יותר נרגעת. הוא כובש את הגוף שלו עם טוב, הוא כובש את הסביבה שלו עם טוב, הוא מחייך, הוא מדבר דברים טובים, זה משפיע עליו. עוד יותר להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. על מה שאני למדתי בפרק מ"א, יש לנו את העניין של דחילו ורחמו, אהבה ויראה. מעבודת השם שלנו כלולה ממצוות עשה ומצוות לא תעשה. אז יש מצוות ששייכים ליראה, שאנחנו, יראה, יש גם דרגות ביראה. יש יראת הרוממות, יראת הבושת, שזה, שאנחנו יראים מהקדוש ברוך הוא ממקום של גדולה. אבל יש יראת הפחד. מה הוא יעשה לי? הוא יעניש אותי. זאת אומרת, אני פוחד ממנו שיהיה לי כואב. אבל יש עניין של יראה ממקום של כבוד לקדוש ברוך הוא. מקום של ביטול, שאני לבד רוצה להתבטל אליו. אני נהנה לכבד אותו ממקום שאני מרגיש את עצמי יותר פחות ממנו, נמוך. אז לכאורה, שמצווים עלינו בעבודת השם, שיש יראה ואהבה, לאהוב את השם וליראה אותו. איך אפשר להכריח בן אדם לאהוב את השני? האהבה הזו נטועה בתוכנו בצורה טבעית. מה מכסה? המחשבות, התאוות, היצר הרע, זה הקליפה שמכסה על המקום האמיתי שלנו, על המקום הקשר האמיתי שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שזה טבעי לנו לאהוב אותו. לא, זה לא דבר חדש. אם הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לאהוב אותו, זאת שזה קיים בנו. אז איך מגיעים, לכאורה, יותר כיף לעשות דברים באהבה, יותר כיף לנו לאהוב את הקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה, לעורר את האהבה, בהתבוננות, אבל לפי הסדר של העבודה צריכה להיות קודם יראה, אחר כך אהבה. למה? כי אם אני אלך באהבה ישר, את מי אני אוהב? את מי שבא לי טוב בעיניים. עם מי שמשרת את הצרכים שלי. הוא יפה לי, הוא נעים לי. זה הכל מתמקד בבן אדם, במקום האנוכי שלי. במקום הרגשי, במקום שזה שייך לאגו שלי. ואהבה כזו היא אהבה חיצונית. אהבה שתלויה בדבר. למה? כי אני עדיין לא התחברתי למקום הפנימי. ואם אני מתחיל עם אהבה כזו, שאני אוהב את הכזאת, יש עניין להתבונן, להגיד, מה רבו מעשיך השם? אבל אני צריך לבוא מנקודת פתיחה של ביטול, יראת רוממות, לבטל את המקום האגו שלי, לבטל את הרצונות שלי, וממקום כזה שאני מתחבר, אני נוגע ישר פנימה לאהבת השם. אז אני חושבת שמספיק לנו להיום, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. מה שאנחנו לוקחים מזה, שבאמת יש עניין להודות לקדוש ברוך הוא, טוב להודות להשם, ועם ישראל, זה מצוות ביקורים, מצווה הכי כללית, כי היא כוללת את כל לבושי הנפש, את כל רמ"ח האיברים ושס"ה גידים. שבמצווה הזו, אני עושה את הכל, ובאמת היא שייכת לכלל ישראל, כי עם ישראל נקראים הבכורים. אז כל טוב לכולם, בשורות טובות, תודה לכם, זהבה, עירית, תמנה, תודה רבה, יישר כוח גדול לכולם, בשורות טובות, יום גאולתי ויום טוב. אם יש שאלות אפשר לשאול. תודה רותי, תודה רבה רבה, מקסים, תודה. תודה לכם, תודה. יישר כוח, תודה רבה, תודה, להתראות.